היה ילד אחד, לא עלינו עליכם, גילו לו גידול ממאיר בגזע המוח, לפני 80 שנה. הגיעו לו פרופסור מאוד גדול בארצות הברית, שנחשב מהגדולים בעולם בתחום. היה 2 מאוד גדולים, 2 בחו"ל, והגיעו לשתיהם ההורים. פרופסור א' אמר, צייר את הגולגולת, את הראש, את המוח, את הבעיה, ובנה מסלול, זה דרך הניתוח היחידה שתציל לחייו של הילד. כל דרך אחרת, בר מינן, חס ושלום שער לשולחן. כמה שעות ניתוח? 18 שעות. פרופסור ב' מהקצה השני בעולם ניתח את כל התיק, צייר גולגולת, ראש, מוח, בעיה, מרכז, בנה מסלול שונה לגמרי בניתוח, כמו זה דרך יחידה שתציל. אמרו לו, פרופסור פלוני אמר ככה, הוא לא יודע מה הוא אמר, זה הדרך יחידה שאני רואה אפשרות להציל. כמה זמן ניתוח? 18 שעות. שימו לב, הם לא חולקים על השעות, שאתם מסכימים עם 18 שעות. אבא לא יודע, הלך לחזון איש. החזון איש סגר את הגמרא, סגר הספרים, הביא דף A4, מצא מעיניים 10 דקות. צייר ראש, גולגולת, מוח, מרכז את הבעיה, בנה מסלול שלישי. אמר החזון איש, זה הדרך היחידה שתציל חייו. הרב לא שואלים, רק מציעים בפני הרב. פרופסור אלמוני, שנחשב מאוד בבוסטון, אמר ככה. פרופסור וואי, שנחשב מאוד בעולם המערבי, אמר ככה. מה? הסתכל הרב, התבונן, אמר להם, 2 הדרכים ששתיהם, חס ושלום, יהרגו אותו. כמה זמן ניתוח? 18 שעות. שימו לב, הרב הסכים איתם 18 שעות, הוא לא הסכים איתם בשיטה ובדרך איך להגיע לגזע המוח, ובאיזה אופן, שמכיר את המבנה של הגולגולת והמוח וגזע המוח בכלל, כל מילימטר, זה לא מילימטר, זה כדור הארץ שלם. כי הגרגירון הזה אחראי על עצב הראייה, וזה על השמיעה, וזה על התפקוד ידיים ורגליים, ותנועת איברים. זה מביא תנועה של מילימטר לא במקום, זה שיתקת בן אדם, הרגת אותו. וזה מאוד מאוד מפחיד, מאוד מסוכן, נורא נורא. וקיבלו ברכה מהרב למהלך, והלכו לרופא עם המהלך שהרב סלל. הפרופסור מסתכל, אומר, אני לא חותם על כלום, קחו בחשבון, הוא נשאר על השולחן. אמרו לו, אתה תעשה את המלאכה שלך, ואל תנבא נבוא, תעשה מה הרב אומר. בסדר, הוא את $1,000,000 שלא קיבל, מה אכפת לו? אחרי 18 שעות יצא מבויש. אמר, בוא הנה, הרב הזה הוא אלוקים. מה? אם הייתי עושה כמו שחשבתי, או כמו פרופסור פלוני, 2 הדרכים שלנו יורגות אותו. איפה הוא למד רפואה? הוא לא נרגע, הוא הלך לחזון איש, שאל אותו, איפה למדת רפואה? אני 50 שנה לומד. הוא לא למדתי רפואה. אמר, אתה לא למדת רפואה? מי שלא למד רפואה יכול לנתח מוח. אמר לו, מי שלומד תורה לשמה בטהרה, יכול לענות על כל תשובה. כי כל חוכמות העולם זה נגזרת בשוליים של התורה הקדושה.